שלום. בשיעור הזה אני אצור תיקייה עם פרויקט כלשהו ויעלה אותה לגיט-האב בעזרת קליינט ויזואלי ששמו גיט-קראקן. בואו ניכנס לגיט-האב. אני נכנס לאקאונט שלי. כאן יש כרגע 4 תיקיות שהן לא קשורות בעצם. אנחנו נחזור למחשב וניצור שם תיקייה שאת הגרסאות שלה אנחנו נרצה לנהל בעצם בעזרת גיט-קראקן. יצרנו תיקייה, ניתן לה שם טסט ריפוזיטורי. נפתח גיט קראקן. ניצור את הפרויקט שלנו. אני נכנס לאקאונט שלי, אתם תיכנסו לאקאונט שלכם. ניתן שם לפרויקט. שם אני נותן זה לשם של תיקייה, טסט ריפוזיטורי. כאן אנחנו צריכים להראות את הנתיב. הפרויקט שלנו נמצא בדסקטופ. תיקייה נקראת טסט ריפוזיטורי. אוקיי. כרגע יצרנו את התיקייה בעצם וגם העלינו אותה לגיט-האב. כרגע אנחנו לא נבדוק את זה. בואו נוסיף לה איזשהו קובץ. בשביל ההתחלה אני אוסיף לה איזשהו GIF פייל כזה, תמונה. נעבור לגיט-קראקן לראות אם הוא עוקב אחרי המצב הזה. בצד ימין אנחנו רואים שהתווספה תמונה לתוך התיקייה שלנו. נשמור את המצב. נרשום איזושהי הערה בשביל הקומיט. נרשום first commit. שומרים את המצב. עכשיו אנחנו נעלה את השינויים לגיט-האב על ידי לחיצה על push. בעצם ברגעים האלה התיקייה שלנו מסתנכרנת עם השרת של גיט-האב. בצד ימין אנחנו רואים שהפעולה התבצעה בהצלחה. בואו נחזור לתיקייה ונוסיף לה עוד איזשהו קובץ טקסט. ניתן לקובץ הזה סתם איזשהו שם, לא משנה מה. אפילו ניכנס לבפנים ונרשום משהו. שומרים. בואו נחזור לגיט קראקן ונבדוק אם הוא רואה את השינויים. אנחנו רואים בצד ימין שהתווסף קובץ טקסט. נרשום גם פה איזושהי הערה, New Document Added. נלחץ על Commit, נקפיא את המצב ונעלה אותו על ידי לחיצה על Push לגיט-האב. הפעולה התבצעה בהצלחה, אבל אנחנו ניכנס לאקאונט שלי בגיט-האב ונבדוק שהתיקייה קיימת. נרענן את העמוד. אוקיי, התיקייה התווספה. טסט ריפוזיטורי, ניכנס בפנים. כאן אנחנו רואים את הקבצים שלנו. קובץ GIF. ואמור להיות גם קובץ טקסט. כן, הוא פה. ניכנס בפנים, זה הטקסט. זהו.